דברים מעניינים על הר הבית. נראה טבלה מעניינת על הר הבית. כן, הר הבית, ציון. אבל לפני זה נראה דברים מעניינים. דבר ראשון, דוקטור מרדכי קידר, גם ישר קצת, אבל הוא אומר, הר הבית לא בידינו. ברור. הג'יהאד של רע"מ נגד העם היהודי. המלחמה האסלאמית על הר הבית מקורה באמונה כי הדת המוסלמית באה להחליף את הדתות שקדמו לה. הצלחת היהודים לעלות למקום המקודש מהווה קריאת תיגר על כך. אני יודע. ואחמד טיבי חוזר על זה. עכשיו גם הימים האלה הוא אמר את זה. לפני זה הוא אמר את זה. טיבי הלך למסגד של המוסלמים. מלך דיון בהצעת אמון בין פגיעה זוכל להצעת וקבע בעל... בעל אקסה, שיזם חיובי, אמר שר הזאת כאן, כי מסגד אל קצה הוא מסגד תפילה לסלומים, נקודה, נו, כן? ועוד דברים, כולם בתו דבר, הר הבית לא בידינו, זה ברור. עדיין ישראל כנראה בגלות ישמעאל, ופילי פלאים, זה מסורה מאוד מעניינת, שאפשר לראות אותה בבלטורים, שהוא מביא מסורש כי בארבע מקומות מופיע ביטוי וקראת. וקראת שמו ישמעאל, וקראת אתכם הרב ואחרית הימים, וקראת שמו עמנואל, וקראת ישועה חומתך. לימוד עצום במסורה הזאת שמלמד אותנו, קראת שמו ישמעאל. למה ישמעאל ולא שמעאל? אומר פיקד רב אליעזר, שישמעאל יעשו רעות כל כך לישראל ואחרית הימים, עד שהלשון של המדרש, פרקי דרב אליעזר, לפי יותר 2,000 שנה, שיזרקו כמובן, התפללו, וישמע כל נקתם, כשברוך הוא ישמע נקתם, כאן ישמעאל, מרמז בדיוק על מה שקורה, וקראת אתכם הרע באחרית הימים, ומי גורם את הקראת הזאת? ישמעאל, וקראת וקראת, כן? וזה אחרית הימים, אנחנו באחרית הימים, ולא ספק. צריך שוב רק לגמור את זה. ממשיכה המסורה באמת, וקרא שמו עמנואל. מה זה מלמד? שעם ישראל יגיעו למסקנה שהם לא יפתרו את הצרות שלהם לבד. כן, אפשר להצהיר ולהגיד, כן, הר הבית בידינו, לעשות הכל הבא. כמובן שהדברים האלה רחוקים מהמציאות. ומה היה, מה באמת היא המסקנה? המסקנה בקרא שמות עמנואל, כמו שהגמרא אומרת, אלא לישן, אלא אבינו שבשמיים. כן, אומר הנציב, זה לא אחד הסימנים, כלומר, זה אחד הסימנים זה לא תוצאה, אלא עם ישראל, יבחחו שהם לא יכולים למצוא את הבעיות שלהם, לא יצאו להם אירופה, לא אמריקה, אף אחד לא יעזור להם, רק אימנו כל, הקדוש ברוך הוא אימנו הוא, וכשיהיה אמונה שאימנו כל, שרק הקדוש ברוך הוא, כשהוא איתנו, כמובן מתי איתנו, שקמית התורה ואת המצוות, אז וקראת ישועה חומתייך, אז תהיה ישועה לחומתייך, חומות ירושלים, לכולם, אז תהיה תשועה, דרך אגב תשועה, זה גמרתי התשועה השנה הזאת, כנראה שעדיין לצערנו, כבר אולי יספיקו לעשות תשובה היום או מחר, אבל תשובה זה תשפ"א, מהשפות ירם מבנים, אנחנו עדיין בהשפות. ויכול להיות טבלה מעניינת, יכול להיות מה המעניין שבטבלה, מה עושה אותה מיוחדת, שהיא מופיעה, אתם רואים פה, מופיעה בפרק למד ספר דברים. ספר דברים דרך אגב, זה הספר שגם מבין למה שזה כנגד המילניה שלנו, כנגד האלף שלנו, הכל רמוז בו, כן, התורה, והבלופי של הבריאה, ברור, זה כבר הרבה יוטיובים הבאנו, ויכול להיות, המעניין ביותר כמובן שזה הטבלה, כמה התוכנה של הטבלה, דוקטור רוטנברג, מדען מרוסיה, ופרופסור יפסרה לו את התופעה הזאת, עובדה ידועה, כן, שיש קודם בתורה, כבר בנובחיה מביא את זה, 800 שנה, ידוע, רב ויסמנדל, והרבה, רב משה קדברו,
בולאפיה, הרוקח לתורה, כן, קודם בתורה, זה אחד הלימודים, ויכול להיות הפילי פלאים שזה מופיע בספר אחד, מופיע בסוף פרק למד, תוך למד א', למד ב', וממש תחילת למד ג', מה? כל זה מופיע בשטח קטן, אבל מעין ביותר מה שמופיע פה, כמו מה חיפשנו, אז מופיע אר הבית, נו, באחרית הימים, ובדיוק המסורה, וקראת אתכם הרע באחרית הימים, נו מה יהיה? נעשה תשובה, תנו פה תשובה, ואז הקדוש ברוך יביא אותנו אל הארץ אשר נשבעתי, כן? לא חתיכות הארץ יש לנו עכשיו, ועוד פעם נותנים קצת עוד בחזרה. וציון, כן, מופיע פה ציון, הר הבית בציון, דילוק הכי קטן בתורה ציון. אם כן, טבלה שמלמדת אותנו על בדיוק מה שקורה, כי זו התורה, הבלופי של הבריאה. אם כן, לזכות בהר הבית, כן, בזמן שקראת לכם אחרי ברכת הימים, זה רק נעשה תשובה. ואז הר הבית יהיה לישראל, לא יומן, זו הפגישה הכי טובה. שהר הבית לישראל, ואחרית הימים, שנעשה תשובה. כן, דברים אדם מדהימים, ממש מדהימים ונכונים, כמובן, הר הבית לא בידינו, כמו שאומר מרדכי הקדר. זה מציאות, אנחנו אמרנו שעדיין אנחנו בגלות ישמעאל, לצערנו. רם, הבלד, הם מחליטים היום בממשלה, מה לעשות, לא עלינו. אין יותר ציונות, אין יותר אמונה, אין ערכים. אין ישראל, מה זה ישראל? ישראל זה להיות ישר עם כל, להיות שרי כל, לשיר לכל, לשבח לכל, זה מה שהמשמעות ישראל, זה מה שישראל. מתי ישראל נקרא ישראל? שיעקב התגבר על המלאך אסם, המלאך של המלאק של אדום. וישראל זה משון שריטה עם כל. יש כאלה שאומרים בשריטה, לא גימטיה, אותיות תשרי, שבאמת התשרי הזה, בתקווה שישראל יצליחו בראש השנה, החלטות בשמיים, גאולה, זה באמת יצמח מהניסחון הזה, של יעקב על הסם, לכן שרית תשרי, קיבלת את חודש תשרי, ידוע, הייתה מלחמה על חודש אלול, שגם יעקב בסוף השיג אותה. כן, דברים מדהימים ביותר, ונכונים ביותר, שהר הבית לצערנו לא בידינו, עדיין ביד ישמעאל, ביד המוסלמים, כמו שהממשלה ביד ישמעאל, ישמעאל המוסלמים. רם, אסלאמי, בלד, לא יכולים לעשות שום דבר. אם אלה לא יתמכו בהם או לא ימנו, מצב נורא, גלות ישמעאל, אבל כך כתוב בספרים. כך אומר רב חיים ויטל בספר רצת הטוב, שהשלב האחרון לפני הגאולה זה גלות ישמעאל. גלות ישמעאל, אנחנו בידיים של ישמעאל, הם קובעים לנו חמאס, מתי. ירקטתי מתי לא יהיו, זה מצב, לא, והכל נובע מחטאים, חוד חטאי הריות, כתוב בספרים שחטאי הריות מחזקים את הקליפה מייללת, וכמובן שהם שולטים, הם קובעים. אם כן, מה שצריך לעשות זה מה שהטבלה אומרת, צריך לעשות תשובה, ואז ויבינו אל הארץ אשר נשבעתי, כלומר אנחנו בארץ, אבל אתם רחוקים, מהגבולות, מהארץ כולה, מהארץ השלמה, לאט לאט לוקחים לנו את זה כבר, לקחו שם גוי כתיב. נו, הכל זה בגלל שרואים פה, התורה אומרת, כמה זה בזנח, לא יהיה נחר הארץ. טוב, מה שצריך לדעת, יש ממש דברים פסוקים מדהימים, כתבו לכם את השירה, שזה באמת השירה שמלמדת על כל מה שקורה. אם כן, ייתן השם באמת, שנעשה תשובה, נקיים את התורה, נקרא שמו אמנואל, כולם זה פסוקים דרך אגב, כי לא ביצע המקור של הפסוקים, קראת שמו ישראל בראשית, קראת אתכם הרעה, זה דברים שראינו עכשיו, וזה בנביאים, קראת שמו אמנואל, לדבר הבן של צביעה,
קראתי שלח ומתח, כל אלה פסוקים בנביאים ובתורה, בצורה מדהימה, עד כמה דברים נכונים, קראת שמו ישמעאל, ישמעאל, ועצי שעשה רעה לישראל, קראת אתכם ישמעאל, מי עושה את כל הצרות לישראל, ישמעאל. נו, מה צריך לעשות? לעשות תשובה, לדעת שאימנו קש, רק כשהקדוש אימנו, אז נצליח, ואז קראת ישועה, חומותך, ואז נזכה לתשועה, במהרה בימינו, אמן.